מצינו בתורה שיצחק אבינו אהב מאוד את עשיו, בעוד שרבקה אוהבת את יעקב. ונשאלת השאלה, אם יצחק אוהב את עשיו, היה לו סיבה לאהבה. היה איזה בסיס מסוים שעל כך אהב יצחק את עשיו. מהו הבסיס של האהבה שאהב יצחק את עשיו? שאלה נוספת, כתוב שעשיו היה צד את אביו במרמה, היה מרמה אותו, מראה לו שהוא צדיק. מה היה אומר לו? כיצד מעשרים תבן, כיצד מעשרים מלח. דווקא בעניינים האלה של תבן ומלח הראה לו חסידות, שהוא מעשר דברים שפטורים ממעשרות. למה לא הראה לו חסידות בדברים אחרים? למה הראה לו דווקא חסידות בעניין תבן, מלח, מעשרים, במקום להראות לו חסידות של דברים אחרים שהוא נוהג בהם, ולא דווקא עניינים של מעשרות? זה אומר דורשני. כתוב שאמר לה הנביא לרבקה, שני גויים בבטנך, אל תקרא גויים אלא גאים. מי הם השני הגאים האלה? אנטונינוס ורבי. כך אומר רש"י במקום של המדרש. שאמר לה הקדוש ברוך הוא לרבקה, שיש לך שני עמים, שני גויים, שני לאומים, והם אנטונינוס ורבי. לכאורה, מה קשור פה אנטונינוס ורבי? אנטונינוס ורבי נולדו אלפי שנים אחר כך. היה צריך לומר לה הנביא, שני גויים בבטנך, מי זה? יעקב ועשיו. מה קשור פה? אנטונינוס ורבי. נכון שאנטונינוס ורבי, אנטונינוס היו באותה תקופה, ואנטונינוס היה צדיק, והיה תומך ברבי, והיה מחזיק את רבי, ואנטונינוס היה מלך, אמנם מלך רומאי, אבל הוא התגייר, והיה צדיק וחסיד, והיה תומך ברבי. אבל בכל זאת, מה זה קשור עכשיו כאן לשני גויים בבטנך, שזה אנטונינוס ורבי, ולא אמר לה הנביא, יעקב ועשיו נמצאים בבטנך? אלא התשובה היא זו. יצחק אהב את עשיו, כי עשיו מיסודו הוא היה שורש טוב. התכלית של עשיו הייתה תכלית טובה. כי יעקב התכלית שלו היה לעסוק בתורה. יעקב השתב יושב אוהלים. קיבל גם כלים שיוכל לעסוק בתורה, להיות בן ישיבה, להיות בן תורה. אבל בכדי להיות בן ישיבה, בן תורה, זה תורה. אבל אם בלי קמח, אין תורה. מי היה אמור להיות הקמח העוזב המחזיק בידי יעקב? עשיו. עשיו היה צריך להיות כמו יששכר וזבולון. עשיו קיבל כלים להיות תומך תורה. איש יודע צייד, איש שדה, היה יודע לדבר, צד בפיו, ידע לדבר דברים שיגרמו לשכנע אנשים. אז הוא קיבל פוטנציאל תומך תורה. לכן יצחק אמר לעשיו, בוא אני אברך אותך בברכות של ויתן לך אלוקים מיטה לשמיים ומשמני הארץ. אומרים רבי נתן, כך אומר מתורתו של רבי נחמן מברסלב, שזה היה הכיוון של יצחק באהבתו לעשיו. הבין יצחק שעשיו השליחות שלו זה תמכין דאורייתא. ולכן אמר לו, בוא בבקשה עשיו, אתה תומך תורה, אני אברך אותך בטל השמיים משמני הארץ, שיהיה לך שפע, בכדי להחזיק את יעקב, שהוא בן תורה. מה צריך יעקב טל השמיים משמני הארץ? הוא יושב לומד תורה בישיבה, זה לא עניינו. לכן עשיו רצה להראות לאביו שאכן הוא ממלא את הייעוד שלו. הוא שואל אותי איך מעשרים תבן, איך מעשרים מלח, כלומר אני מגשים את הייעוד שלי. אז אם כן מגיע לי הברכות, ואכן יצחק אומר לעשיו, לך תצוד לי ציד, עשה לי מטעמים, ואז אני אברך אותך. מה קשור לעשות ציד, לעשות מטעמים, בשביל שיצחק יברך אותו? אלא יצחק אומר לי, יעקב, אתה רוצה את הברכה שלי, שתוכל להיות תמכין דאורייתא? לך תצוד ציד, עשה לי מטעמים. התפקיד שלך זה להיות תומך תורה, לצוד ציד, לעשות מטעמים, להחזיק בידי לומדי התורה. אבל יצחק בסופו של דבר התברר לו שעשיו לא מגשים את הייעוד שלו. אז לא היה ברירה, היה צריך בתוך יעקב אבינו עצמו, שהוא עוסק בתורה, שבתוכו יתפצלו שני החלקים, שיהיה חלק אחד של תומך תורה, וחלק אחד של לומד תורה, שזה זבולון ויששכר. שמח זבולון בצאתך, למסחרך, בזמן שיששכר באוהליך. לכן הוא אמר, הכל כל יעקב, והידיים ידי עשיו. אין ברירה, ביעקב עצמו צריך להיות שני החלקים, גם הכל כל יעקב, אלה בני התורה, וגם ידיים ידי עשיו, אלה התמכין דאורייתא. לכן עשיו מוגדר בתור ידיים ידי עשיו, כי המהות של עשיו זה לתמוך תורה, זה היה הייעוד שלו. איפה התגשם הייעוד של יעקב ועשיו בסופו של דבר? אנטונינוס ורבי. רבי היה עוסק בתורה, אנטונינוס היה תומך בתורה, ומחזיק ביד רבי שיוכל לחנך ולגדל דור של תורה, דור של תורה בדורו של רבי. שם התקיים התמכין דאורייתא, שלמעשה היה צריך בבסיס אצל עשיו. לכן אשרי מי שזוכה להיות מחזיק תורה ולהיות לומד תורה. אבל התפארת והגדולה והעטרה והנזר למי שזוכה לעסוק בתורה. ואשרי מי שתומך בתורה ומחזיק בתורה, כי הוא מחזיק בעץ החיים.